רגע, אני לא מבין. אם אנחנו דמוקרטיה, למה שלשופטים תהיה המילה האחרונה? הרי לא אנחנו בחרנו אותם. מי שקובע מדיניות בישראל זו הממשלה והכנסת. בית המשפט יכול לעזור כשאזרחים פונים אליו, ורק במקרים מאוד חריגים, כשיש הפרה חמורה של החוק או פגיעה חמורה בזכויות. למשל, כשניתקו חשמל לאישה עם 5 ילדים שלא יכלה לשלם, בלי ששמעו אותה אפילו. טוב, יאללה, מה אכפת לי? אני את החשבונות חשמל שלי משלם. אבל מה תעשה אם המכרז לגשר בעיר שלך יהיה מכור לקבלן שמקורב לשר, אבל הוא אף פעם לא בנה גשר? אם השופט תלוי בשר בשביל הקידום שלו, הוא לא יעזור לך. בית המשפט אמור להיות בשביל אזרחים, כדי לוודא שהפוליטיקה משרתת את העם, ולא להפך. אומרים שצריך איזונים ובלמים. אבל איזה בלמים יש על הרשות השופטת? היא הרשות הכי חזקה. קודם כל, הרשות השופטת לא יוזמת, אלא רק מגיבה כשאנשים פונים אליה, כדי להגן על הזכויות שלהם. דבר שני, הרשות השופטת מוגבלת במסגרת המשפט. השופטים הם אנשי מקצוע. עכשיו, נכון שלא תמיד קל לקבוע מה חוקי, ולפעמים יש מחלוקות ודעות שונות גם בין השופטים. אבל חשוב שההחלטות האלה יתקבלו על ידי אנשים עצמאיים, שמחויבים לחוק, ולא למי שיש לו הכי הרבה כוח פוליטי. אבל השופטים בוחרים אחד את השני, כולם מאותו חונטה, אנחנו יודעים איך זה עובד הרי. השופטים הם רק 3 מתוך 9 חברי הוועדה לבחירת שופטים. צריך להבין, לציבור יש וטו בוועדה. השופטים לא יכולים למנות שופטים אחרים בלי הסכמה של פוליטיקאים. זה מוביל לפשרות שמאפשרות מינוי של מגוון שופטים. היום בבית המשפט העליון יש שמרנים וליברלים, דתיים, חילוניים, גברים ונשים. תמיד אפשר לשפר, אבל לא להתבלבל. אם נעביר את השליטה בוועדה לממשלה, זה לא יוסיף גיוון. להפך, זה יהפוך את בית המשפט לאחיד לפי האידיאולוגיה של הממשלה. צועקים, הלכה הדמוקרטיה, הפיכה משטרית. תגידו, לא הגזמתם? אם ישנו את הליך הבחירה של שופטים כמו שהם רוצים, נקבל בית משפט מטעם. הוא יהיה סניף של הקואליציה, ולא רשות שלטונית עצמאית שמגינה על הזכויות שלנו. מה זה אומר? שהממשלה תוכל לפגוע בזכויות של כל אחת ואחד מאיתנו, ולא תהיה עליה שום ביקורת. היא תוכל לקבוע שנשים נוסעות בתחבורה הציבורית רק מאחור, שחופי הים סגורים בשבת, או שהסלקטור במועדון יכול להגיד לך לא להיכנס כי לא באת לא טוב בעין. מפחיד. אז לא דמוקרטיה? אם לא דמוקרטיה, לא אצלנו.